טוב חברים, איזה כיף היום ההופעה של אייל לוי. במקום ללכת לג'מבו, אני הולכת להופעה של אייל לוי, כי בסוף לא רציתי, תקשיבו, זה החלום שלי פשוט לפגוש אותו. אם אני פוגשת אותו אני מתעלפת. בחיים לא ראיתי אותו, כאילו, פנים מול פנים. מה זה? מתויה, הכל מתויה, החלוק שאתה מתוקתק, איך האף שלי דופק טיק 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 טיק. ואנחנו יוצאים עם חברות, אני ועוד כמה חברות שאני מכירה, אבל לא אכפת לי, כאילו נראה לי אני מכירה כמה משם. אני אראה עם ממרות ואני אגיד להם שאני לא הולכת לג'מבו. יאללה, בואו נעלה, כי אני מכיר את הבית שלהם בעל פה. אוי אוי. אוי, ערך לי ממש הריסים. סתם. אבל כאילו בכללי, ערך לי ממש הריסים. אני במעלית. המקומה הכי אחרונה שתבינו. וואי, אני צריכה לסדר אחר כך את הגור. לא, אני אעשה בייבלי ובפזור. אני גם מתאפר וזה. יאללה, אני אחזור לכם, ביי.